הדמיה לחיזוק משאבים, האור והשמש בתוכי. תמצאו לעצמכם תנוחה נוחה על המזרון או הכיסא, וחושו את הנשימה הטבעית שלכם. שימו לב מהי התנוחה שתת המודע שלכם בחר בה כדי להירגע. אתם יכולים לסמוך על המודעות שלכם שתעמיק את הרגיעה, וכשאתם שוכבים או יושבים בעיניים עצומות, תחושו את מגע גופכם על המזרון או הכיסא. תאפשרו למחשבות להישאר הרחק מאחור. מחשבה באה, מחשבה חולפת, כמו גלים בים. תאפשרו לעצמכם להירגע יותר, ואתם שוקעים לתוך עצמכם יותר ויותר עמוק לתוך עצמכם. אתם יכולים לשאוף פנימה רגיעה ורפיון, ונשפו החוצה את כל שאריות המתח. תרשו לעצמכם להתחבר לרגיעה, ואולי אתם כבר יכולים לשמוע, להריח ולטעום את השקט. ואתם יכולים לחוש את ההרפאיה הזו מתפשטת בגופכם כמו גל של חמימות שמציף את גופכם. העבירו את תשומת הלב לכפות הרגליים. הרפו את הרגליים, את הברכיים, את השוקיים. הרפו את אזור האגן, הבטן והגב לכל אורכו. הפנו את תשומת לבכם אל הכתפיים, ותנו לתחושת ההרפאיה לחלחל אל הזרועות, אל הידיים, עד לאצבעות. הרפו את הצוואר ואת שרירי הפנים. שחררו מתח מהלסתות ומהמצח. אפשרו לגלגלי העיניים לשקוע ברפיון. דמיינו שבנקודה בין שתי גבות העיניים נמצא כוכב של אור. זוהי המהות שלנו. זהו מרכז המודעות והאינטואיציה. דמיינו שיש איזשהו חוט שמחבר את הנקודה שבין הגבות לכוכב גדול בשמיים. זהו כוכב ששומר עליכם מלמעלה, והוא מגן עליכם ומנחה כל אחד ואחת בדרכו. ועכשיו תאפשרו לעצמכם, לכוכב הקטן הזה, לעלות למעלה ולהתקרב לכוכב הגדול. תאפשרו לעצמכם
להתעטף ולהתקרבל בתוך האור של הכוכב הענק. ואולי אתם כבר מרגישים איך אתם מתמלאים בתחושה של שלווה, ברוגע, בביטחון, באומץ לב ובאהבה. אתם יכולים לראות את הכוכבים והירח ששומרים עליכם מלמעלה ומאירים בכל לילה בשעות החשיכה. הם שולחים לנו אור רך ותומך. דמיינו את עצמכם מוארים גם באורה של השמש. השמש מבצבצת ושולחת את קרניה, קרניים זהובות, רכות וחמימות. ועכשיו בואו ודמיינו את השמש במרכז הבטן שלכם. והשמש שבמרכז הבטן הולכת וגדלה. ותחושת השמש הפנימית הולכת ומתעצמת בתוככם. וככל שהשמש הפנימית שלכם מתעצמת בתוככם, אתם יכולים להתחבר אל הכוח הפנימי שלכם, אל המרץ, אל היצירתיות שבכם, ואולי גם אל הכוח המניע, הכוח שדוחף אתכם להוציא דברים אל הפועל, אל כל עשייה מבורכת. והשמש שולחת קרניים רכות ומחממות לעבר כל תא בגופכם, והתאים מתמלאים באור זהוב, בחמימות, ברוגע וביטחון. והשמש הפנימית הזאת מזרימה לגופכם שמחה, שמחת חיים ואהבה. קרני אור ואהבה מגיעים אל לבכם. אתם יכולים לחוש את לבכם מתרחב, נפתח כמו עלי הכותרת של שושן, שעליו הבשרניים ופרחיו היפים נפתחים אט אט. שימו לב לנשימה הטבעית שלכם, לאוויר שנכנס וממלא את גופכם באנרגיה חדשה. האוויר מחבר אתכם למקומות גבוהים יותר. אתם יכולים לדמיין את עצמכם יוצאים מהגוף ומרחפים מעליו וסורקים אותו מלמעלה. ומלמעלה אתם מביטים בעצמכם למטה. ואתם יכולים לאפשר לכל מחשבה שבאה להיעלם, להתפוגג, כמו עננים שמתפזרים ומשאירים אחריהם שמיים כחולים. רוח כלילה ונעימה נושבת ומארסלת אתכם. מרגיעה אתכם כמו אמא המרגיעה תינוק בזרועותיה הרכות. אתם עטופים באור ואהבה וחשים בנעימות שמתפשטת בגופכם.
המוזיקה שמתנגנת ברקע נעימה ומלטפת כמו קרני האור. דמיינו את עצמכם מוקפים במעגל של אנשים אהובים, מעגל שגדל ומתרחב מרגע לרגע. זהו מעגל של עוצמה וכוח, ואתם מתחזקים מעוצמת המעגל שמקיף אתכם. תודו לכל אדם שנקרא בדרככם, לכל אדם שיצטרף למעגל שלכם. שילחו חיוך לכל מי שיצטרף למעגל החיים שלכם. תודו לכל הזדמנות שנקראת בדרככם, ללמידה האינסופית שהחיים מזמנים לכם. והנה הגיע למעגל משורר רוסי אלמוני, והוא מקריא לכם שיר שנקרא לשכוח ולסלוח. רשמתי בחול את שמו של מי שהכעיס אותי. באה הרוח, פיזרה את החול, ושמו נשכח. חצבתי באבן את שמות מי ששימחו אותי. בכל פעם שאראה את שמותיהם, ישמח הדבר את ליבי מחדש. חרטתי על לוח ליבי את שמות מי שאהבו ואוהבים אותי. הם יהיו איתי לעד ויגרמו לי לאושר תמיד. תודו למשורר הרוסי על השיר הנפלא, ועם התחושות הנעימות האלו תוכלו להתחיל ולחזור בהדרגה לכאן ועכשיו, אל החדר הזה, אל המזרון או הכיסא. תוכלו לחזור יותר ויותר למודעות רגילה, לערנות רגילה. תאפשרו לעצמכם לקחת נשימה עמוקה, שאיפה ונשיפה. אתם יכולים להימתח ולאפשר לעצמכם להזיז את האצבעות בידיים, להניע את כפות הרגליים. אתם יכולים לקרב את הרגליים אל הבטן ולהתנועע מצד לצד בדרך אחד הצדדים, בקצב שמתאים לכם, להתרומם לישיבה. תחוו את הרגע הזה. זהו רגע חדש ומיוחד. וכעת אתם יכולים לחזור לשגרה ולקחת עמכם את העוצמה והכוח שבדמיון וליישמו בחיי היום-יום.